ברוכים הבאים לקורס מתמטיקה לפיזיקאים 2. מזמן מזמן, בקורס מתמטיקה לפיזיקאים 1, למדנו על פונקציות של משתנה 1. y כפונקציה של x. היה לנו את ציר ה-x, y של x היה גובה מעל או מתחת לציר ה-x. בקורס הזה אנחנו נלמד על פונקציות שהן פונקציה של x ו-y. הדוגמה הכי טובה מבחינתי, הרצפה בחדר הזה, היא x ו-y, z של xy הוא הגובה מעל או מתחת לרצפה הזו. בנוסף נוכל לדבר על t של x, y, z. עבור כל נקודה בחדר הזה, x, y, z יהיה הקואורדינטה של הנקודה. לכל נקודה כזו יש טמפרטורה משלה. אם כן, אנחנו עוברים מפונקציות של משתנה יחיד לפונקציות של מספר משתנים. כל מה שעשינו עבור משתנה אחד, נעשה כרגע עבור מספר משתנים. הקורס מתחלק לשלושה חלקים. בחלק הראשון, אנחנו נכליל את הדברים שראינו בסמסטר הקודם לנושאים חדשים. אז קודם כל, אנחנו נדבר על תחום הגדרה. אם יש לי פונקציות במספר משתנים, אני יכול לשאול שוב פעם מה יהיה תחום ההגדרה שלהם. לאחר מכן נלמד על נגזרות. כשנלמד על נגזרות, קודם כל נלמד את הכלים, נגזרות חלקיות. מה בכלל המשמעות של נגזרת? כאן זה היה כיוון השיפוע, נכון? מה המשמעות של שיפוע של ההר, כששיפוע של ההר יכול להיות לכל הכיוונים? אם אני אלך לכאן אני אעלה, אם אני אלך שמאלה אז אני אשאר באותו גובה. מה המשמעות של הדברים הללו? אלו יהיו הנגזרות החלקיות. אנחנו נלמד על דיפרנציאל שלם, נגזרת שלמה, ומכאן אנחנו נעבור לשימושים של נגזרות. למה השתמשנו בנגזרות בסמסטר הקודם? השתמשנו בהם בשביל בעיות קיצון, והשתמשנו בהם גם כן לחישובים של טורי טיילור. אז כל הדברים הללו, נעשה אותם הפעם ביותר משתנים. כשנלמד על בעיות קיצון, אנחנו נלמד כאן על שיטה מאוד ספציפית לבעיות קיצון תחת אילוץ, שנקראת כופלי לגרנג'. אחרי שנחסה את נושא הנגזרות, נעבור לדבר על אינטגרלים. קודם כל נלמד איך לבצע אינטגרלים כפולים ומשולשים. אם מקודם חישבנו אורך עקומה, הפעם נוכל לחשב שטח של איזושהי יריעה. מכאן נעבור לדבר על החלפת משתנים ויעקוביאן. אני יכול לדבר על פונקציה של x ו-y. במקום זה אני יכול להמיר את כל הפונקציה לפונקציה של r ותטא, שני משתנים אחרים. כשאני עושה את זה אני בעצם משנה גם את כל המרחב שלי. אני מעקם או מסובב או מזיז את כל המרחב, ואת זה אני עושה באמצעות החלפת משתנים. מכאן נעבור לדבר על קואורדינטות גליליות וכדוריות. אתם כבר יודעים שמרחב עיגולי, עדיף לי לדבר עליו בשפה של R ותטא, ולא בשפה של X ו-Y. כשיש לי צורה גלילית, אני אעדיף לדבר על R, תטא ו-Z, במקום לדבר על X, Y ו-Z. בדומה, נלמד על קואורדינטות כדוריות. חמושים בכל אלו, נוכל לדבר על חישובי נפחים, מרכז, מסה ומומנט התמד. באמצעות אינטגרלים כפולים ומשולשים נשתמש, נוכל להגיע לגדלים הללו שהיו מאוד חשובים עבורנו בקורס במכניקה. כל זה יהיה תחום של פונקציות בשלושה ממדים. מכאן נעבור לדבר על אנליזה וקטורית.
למדנו מזמן על מהו וקטור, וקטור הוא גודל וכיוון, אנחנו כבר מכירים את המכפלה הסקלרית, אנחנו מכירים את המכפלה הוקטורית, הפעם נלמד איך להשתמש בהם. קודם כל אנחנו נדבר על גיאומטריה במרחב. חישובים מרחקים, מרחק בין שתי נקודות הוא פשוט פיתגורס. איך אני מגדיר מרחק בין נקודה לישר, או בין נקודה לבין מישור, או בין ישר למישור? כל הדברים הללו נפתור אותם באמצעות וקטורים. מכאן נדבר על גרדיאנט, נגזרת, כיוונית וכוח משמר. זה יהיה איזושהי הכללה של מושג הנגזרת. מכאן נעבור לאינטגרל, אינטגרל מסלולי מסוג ראשון וסוג שני. אנחנו נלמד מה זה אומר, אבל בסופו של דבר זה יהיה קשור לכוח משמר. אינטגרל על f dot dr נותן לי עבודה. זה קשור לכוח וזה קשור למסלול, אז אנחנו נעשה כאן חישובים של אינטגרל מסלולי. אחר כך נעבור למשפט הדיברגנץ, שמבטא שטף. מושג אחר למשפט הדיברגנץ הוא חוק גאוס, שתפגשו בקורס בחשמל. אחר כך נדבר על משפט גרין וסטוקס. משפט סטוקס הוא משפט שקשור לקרל, הוא קשור לאופרטור תלת-ממדי. משפט גרין הוא פשוט משפט סטוקס, אבל רק בדו-ממד. הוא יותר קל מהסיבה הזו, ולכן נוכל לעשות בו שימושים קצת יותר נרחבים. לבסוף נלמד פה על אינטגרציה משטחית. אלו יהיו הנושאים של אנליזה וקטורית שנכסה בסמסטר הזה. שני הקטעים הללו יעברו כ-80-90% מהקורס, ובסופו של הקורס נלמד על טורי פוריה. אתם יודעים שהפונקציות סינוס וקוסינוס הן פונקציות מחזוריות. עכשיו אני אקח פונקציה מחזורית אחרת, למשל הפונקציה y שווה x בריבוע בתחום מ-1 עד 1. אז הפונקציה נראית ככה, נכון? אבל אני ארצה עכשיו להעתיק אותה שוב ושוב ושוב, מינוס אינסוף עד אינסוף. את הפונקציה הזו אני אוכל לתאר כשילוב של אינסוף סינוסים וקוסינוסים. אני ארצה רק לדעת איזה סינוסים וקוסינוסים וכמה לקחת מכל אחד. אלו יהיו טורי פוריה. הדרך הראשונה שלנו לחשב אותם תהיה באמצעות טור ממשי, כלומר טור של סינוסים וקוסינוסים. הדרך השנייה תהיה טור מרוכב, טור של אקספוננטים. במקום סינוס וקוסינוס, אני יכול לדבר על e ב-ix או e במינוס ix. אז אלו יהיו שתי גישות לחשב את אותו הטור, עם יתרונות וחסרונות של כל אחד. מכאן נדבר על הרחבה זוגית ואי-זוגית, ולבסוף נדבר כאן על זהות פרסבל, שתקשר בין המקדמים לבין הפונקציה בצורה מעניינת. אלו יהיו הנושאים של הקורס שילוו אותנו בסמסטר הקרוב. בהצלחה!